היינו צעירים וחסרי דאגות, חולמים על הקמת משפחה, כל כך מאושרים, אבל השנים חולפות ועדיין כלום. אז בעצם אימוץ זה האפשרות היחידה שלנו לפי כל הרופאים האלה. שמעתי על מקובל מיוחד, אולי תבקש ממנו ברכה. שלום הרב, אני ואשתי מנסים להביא ילדים לעולם כבר שנים. ניסינו הכל, לפי הרופאים זה בלתי אפשרי. צדיק שלי, אתה יודע, כולנו מתפללים לשם לכל סוג של בקשה, בריאות, פרנסה. אני אתפלל בשבילך ורעייתך, אבל אתה, קח על עצמך לא לדבר בבית כנסת, תתרכז אך ורק על התפילה. ובעזרת השם, עם הזכות הזו תזכה לילד. כן, הנה, הלכתי, הוא בירך אותי. אוקיי, מה הוא אמר? קצת מוסר, צריך להיות רציני בבית כנסת, להתפעל כראוי, לא לדבר. אני חושב שהרופאים צודקים, אנחנו חייבים לשקול אימוץ. די, לא. סליחה? במקרה שמעתי שאתם לא מצליחים להביא ילדים? כן? שמעת על דוקטור לינקולן? הוא ממש מומחה בפוריות. בן דוד שלי, מזכיר שלו. לא, שמעתי עליו. שמעתי שהוא מחולל פלאות, אבל ממש קשה להשיג אותו. כן? אתה רוצה שאני אדבר עם בן דוד שלי שיקבע את חתו? כן, וואו, תודה רבה. אוי, לא, שכחתי לבקש את המספר שלו. לא לדבר בבית כנסת, תתרכז אך ורק על התפילה. אחי, מה נשמע? היי! כל כך שמח לראות אותך שוב. מה נשמע? ברוך השם. תגיד לי, יש לך עדיין סיכוי לקבוע לי תור לרופא? לא, אני עוצר אותך אחי. הלינקולן הזה, רמאי גדול, עצרו אותו עם יותר מ100 תלונות על עיסוק רפואי בלתי חוקי. אתה מבין כמה אני שמח שלא הכנסתי אותך לזה? באמת. באמת. השם שמר עליכם, אני אומר לך. נשמה, נחשי את מי בדיוק פגשתי? מי? השם ממש אוהב אותנו, את יודעת? כן? לא, באמת. את זוכרת את רון מהתור לרופא? רגע, ישי. אבל ישי. לא, הוא רופא מזויף. מאמינה? לכבד את הבית כנסת זה חיוב מהתורה. השכר על כך גדול מאוד, ובזכות כיבוד זה גזירות מתבטלות מעם ישראל. ומקדשי תיראו. זה כולל לא לדבר בזמן התפילה, ולהימנע מכל דיבורי חול וחולין בבתי הכנסת ובבתי המדרש. לכבד אותם הינם חלק מכבודו של הקדוש ברוך הוא.